מאיר חביב, ידידנו, מצטרף אלינו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, אלכסנדרה, בוקר טוב, אטילה, בונז'ור, אטולי דו. חבר הפרלמנט הצרפתי, יש לומר, קח אותנו רגע לתוך הסערה שמתרחשת סביב הסיפור הזה של ישראל, הנשיא והנשיא. האמת שהסערה, הסערה הזאת גלש בפרלמנט ביום שישי, והייתי באימות חזיתית, בגלל שהשמאל הקיצוני כמובן האשים את ישראל, ורק ישראל לא מילה על מרוקו. אטילה, בוא נהיה, האזנות זה קיים, רק שתדע, שבוויקיליקס גילה שארצות הברית שמעו את שיראק, את סרקוזי ואת הולנד במשך שנים. זה רק שתדע. כך, האם הישראלים הם טובים בסייבר ובהייטק? הם הכי טובים בעולם, וזה משהו טוב. ואם הישראלים לא עושים את זה, מישהו אחר יעשה את זה. האם מישהו צריך להזין את נשיא מקראט? זה מאוד חמור, ואני נגד כמובן. האם אתם הישראלים אחראים על זה? לדעתי לא, אז אומרים כן. דרך אגב, רק שתדע ששר הביטחון בני גנץ יהיה בפריז ביום חמישי, היה מתוכנן לפני זה דרך אגב, ואני מעריך שהוא ידבר על זה. עכשיו, מה שכן, השמאל הקיצוני יורד, ועשו את זה בפרלמנט, בהרחבה, עד שהייתי אימות מאוד חזיתית, איתם רק על ישראל, לא מדברים על מרוקו, אולי בגלל שז'אן-לוק מלנשון נולד במרוקו, אבל מי בסך הכל, אם בכלל, זה עוד לא בטוח, איזין. זה, איך קוראים לזה, זה מרוקו דרך אגב. רגע, אבל איך יודעים, איך יודעים שהטלפון שלו צוטט? כלומר, יש מידע, זה נבדק, הטלפון שווה בדיקות. כן, כן, זה יצאה, כן, אני חשבתי שאתם, דיברתם על זה. עוד לא, איתך. בעיתון למונד, רשימה של כ-1,000 מספרים, מתוכם 15 שרים צרפתים, ראש ממשלה ונשיא, וגם עיתונאים, וגם חברי פרלמנט, אחד מהם גם דיבר שם, על עובדה שהם שומעים את הטלפונים. אבל מי שומע? מרוקו, לא ישראל. אבל מי מאשימים? את ישראל, בגלל שישראל פיתח את ה-NSO, פיתח הפגסוס, שהוא הכי טובה בעולם, בגלל שזה מאוד קל להשתמש בזה. ורק להזכיר שהנשיא מיטראן, אז בזמנו, איזין שרים שלו, מתחרים שלו, עיתונאים של קנר אנשני אז בזמנו, הסביבה של הפילגש שלו במרכאות וכדומה, זה תמיד היה הזנות, אבל הבעיה שהישראלים אתם פיתחתם, אתם טובים בהייטק, טובים מאוד, נתניהו ביקש ב-2006 לעשות דחיפה עוד יותר חזקה בסייבר, והסייבר הישראלי, בגלל שאין לכם נפט ואין לכם, עכשיו אולי יש לכם גז, אבל לא היה להם, אז זה לא רק בהזנות, זה ברפואה, זה בהייטק, זה בכל דבר, ההייטק הישראלי הוא אחד מהמובילים בעולם. עכשיו, כמובן, אתם מוכרים את זה למדינות, אם המדינה משתמשת לרעה לזה, זה בעיה, אבל מי אחראי? אבל זה יפריע ליחסים בין צרפת לישראל, כי בנט מיד התנער ואמר, זה לא אני, זה אצל ביבי בכלל. אני לא נכנס במה שאמר בנט, נכון, אבל יש רציפות של ממשלה, מה, זה היה משנה משהו, אז שתבין, מה בנט היה מונע מ-NSO ופגסוס לפתח דבר כזה, זה דבר לא חשוב. לפתח לא, השאלה היא המחירה, לא הפיתוח. רק שנייה, אני רק הזכרתי במליאה, שאתם, ישראלים, מנעתם מגה פיגוע בצרפת, לא מזמן, על ידי האיראנים, בפארק דז אקספוזיציון דה וילפאנט, והבן אדם עכשיו יושב בבית סוהר, הוא שם, דיפלומט איראני, איך אתם עשיתם את זה? עם האזנות. אז צריך, רק צריך להשתמש, לא, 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 לא לעיתונאים, ולא לפוליטיקאים, וכמובן לא נציג צרפת. אני לא מעריך, אני מעריך שאנחנו באנו עכשיו עם 34 חברי פרלמנט, לפני שבוע עכשיו, אני בדיוק חוזר מהארץ, ואני מנסים, בגלל שאתם השותף היחידי באזור והדמוקרטיה היחידה, אטילה, אני מעריך שזה לא יהיה השפעה יותר מדי גדולה. מאיר חביב, המון תודה שדיברת איתנו, חבר הפרלמנט הצרפתי, המון תודה שדיברת איתנו, להתראות.